היי, מה קרה לשמחה? לפתע אחזה בכולם מבוכה. מדוע המלך כועס בלבבו? הוא קרא לבשתי והיא סרבה לבוא. אמרו השרים, אם על המלך טוב, בכל הספרים יכתוב. אשר לא תבוא ושתי לפני מלכה, ואת מלכותה הוא ייתן לראותה. המלך טוב, בכל הספרים יכתוב, אשר לא תבוא ושתי לפני מלכה, ואת מלכותה הוא ייתן לי ראותה, הוא ייתן לי ראותה. אם על המלך טוב, בכל הספרים יכתוב, אם על המלך טוב, בכל הספרים יכתוב, אשר לא תבוא ושתי לפני מלכה, ואת מלכותה הוא ייתן לי ראותה, הוא ייתן לי ראותה. המלך טוב, בכל הספרים יכתוב, אם על המלך טוב, בכל הספרים יכתוב, אשר לא תבוא ושתי לפני מלכה, ואת מלכותה הוא ייתן לי ראותה, הוא ייתן לי ראותה. אם על המלך טוב, בכל הספרים יכתוב, אם על המלך טוב, בכל הספרים יכתוב, אשר לא תבוא ושתי לפני מלכה, ואת מלכותה הוא ייתן לי ראותה, הוא ייתן לי.